תומר, תחליט, או שאתה חי או שאתה מת. הלו? היי, ג'ניה. מה אתה עונה, ג'ניה? לא, לא, אני בדיוק באמצע הלוויה שלי. לא, לא, זה החברים הדפוקים שלי. מה? לא, סתם החברים הדפוקים שלי. תשמע, אני חושבת שאמא שלך צודקת. צודקת במה? כל ההיריון הזה, אולי באמת כדאי ש... תפסיק אותו. בגלל שאת רוצה או בגלל שאימא שלי רוצה? לא, זה לא ככה, תומר. אני... את עוד בסדיר, ובכלל, אתה עוד לא יודע מה אתה רוצה מהחיים שלך. ופתאום אני מפילה עליך כל העניין הזה, אני... אני מרגישה... תגידי לי מה זה, אימא שלי עומדת לידך ולוחש לך את הטקסט? לא. אבל עכשיו אני מבינה שהיא צודקת. טוב, אז... אם זה מה שאת מבינה, אז תעשי מה שאת מבינה.